כן. היידי. היידי. גרה בחול, והמשפחה נתקעה איתי קשר, מרגישה נורא, מה לעס? איך ממשיכים מכאן? וואי, זה אחי, קראתי את זה קודם, זה... אני כבר חשבתי מהמשפט שזה כבר יעשה לך איזה צביטה בלב, אתה. כבד, זה אחד כבד, זה לא קרוב אפילו, כבד. אתה אומר צדביטה זגרב. וואלה אחי, כן, כבד. אני חיה בחול מזה 5 שנים. יש לי אח חייל בקרבי, ואחות שגדולה מאיתנו ב-12 שנים. מה? אם יש לך עשתה זה, עשתה ילדים באיזה הפרש של איזה 20 שנה, אלוהים ישמע אותי. כן, ממש. דיים. נוכחתי לדעת. התווכחתי. כן. לדעת. כשרק כשאתה רחוק גיאוגרפית מאנשים ממשפחה, אתה יכול להתחיל להסתכל פנימה לנפש שלך. זה נכון. להסתכל לאחורה לילדות שלך. בהחלט. נכון. אני בטיפולים פסיכולוגיים מזה 3 שנים, תוך כדי בהחלט. הטיפולים קיבלתי תמיכה ואומץ, וסיפרתי לאחותי שנאנסתי על ידי בעלה בגיל 13. אוו, מן! היא ישר שפתה אותי והשימה אותי שאני זאת שהרסתי לה את הנישואין ושרציתי את הבעל שלה לעצמי. בת 13, אחי! ניתקנו כל קשר, לא שהיינו קרובות לפני. היא סיפרה לכל המשפחה והסיתה את אמא שלי מלדבר איתי. אמא שלי אפילו לא תוכל לשאול אותי איך זה קרה, מתי, איפה, כלום. התנערה מזה והדחיקה. חשוב לציין שגדלתי בלי אבא, אני והאחים שלי מגיל 0. כשהייתי בת 13, אמא שלי הכירה את הבעל הנוכחי שלה, כל תשומת הלב הייתה נטו אליו. אחי היה ממש קטן, וגדלתי ברחובות. תימניה. הייתי שותה המון כדי לברוח, מרגישה שאנסו אותי בפעם השנייה. איך ממשיכים? אמרתי לך, זה הולך להיות קשה, זה הולך להיות קשה. וואו! זה קשוח, אחי. בגיל 13 נעשה על ידי הבעל של אחותה, הדאם. אתה מבין מה קורה לזה שאין אבא בבית? הדאם, אחי. שאין אבא שיבוא, יראה את הבעל, מתחיל לעשות עיניים לזה, לילדה, ואז להגיד לה, להגיד זה, היי, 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 אתה, תפסיק לנוס את הבת שלי. אין, אין אף אחד שיגיד את זה. שמע, הוא פחות היה נזהר. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהוא היה יודע שיש גם השלכות של מרחיקות לכת, אם הוא עושה משהו כזה, של אחי, אתה לא... אם המשטרה לא תגיע אליך, אני אגיע אליך. כן, לגמרי, אוי, אוי, איזה נורא, כן, אחי. כן, כאילו, אני אכניס לך מכות, לא צריך משטרה. מה, אין לי שום דבר מה להגיד לה, אחי, וואי, זה נורא. אין לי אפילו עצה טובה להגיד לה. רק אני מאחל לך המון המון איחולים טובים, אני מקווה שתהיי חזקה, אני מקווה שתמשיכי להתחזק, תמשיכי לצבור אומץ ולצבור חיוניות, אני מאחל לך שנה טובה. זה, וואי, אחי, זה לא פשוט. פשוט חזק, קשוח חזק. לשמוע. חזק. פשוט קשוח חזק. לשמוע. תסתכלי על זה, ואולי גם תביני במהלך הטיפולים שהמשפחה שלך לא הייתה באמת שם עבורך בשום שלב. אבל בסופו של דבר זה רק מה שאת בוחרת לעשות עם זה, ואוי, זה נורא, נורא אחי, כבד. לא, אני לא אכנס לזה יותר מדי, אבל אני חייב להגיד, אני אומר, בוא נפרגן לה על זה שהיא הלכה לטיפול, על זה שהיא מטפלת בזה. מגיע לך כל מילה טובה, נשמה. יפה מאוד, יפה מאוד. קשה. כן, יפה מאוד, ו... אני יודע שזה לא נעים, אבל את בדרך הנכונה, אני חושב. כן. את בדרך הנכונה. ווואלה, לא רוצים לדבר, וואלה... הלב שלי יוצא אלייך, נשמה. הכל טוב, הכל טוב. זה כאילו, באמת. באמת. שר, וזה הולך להיות הרבה יותר קשה לפני שזה יהיה טוב, אני חושב, אבל זה יהיה הולך להיות טוב. את בדרך הנכונה, כאילו, תני לזה. כן. בדרך הנכונה. טוב, הבא.